Nah. Look at this ברוסקי. ברוסקי. או, עכשיו אתה רוצה לזוז. בסדר, כוס אמא שלך. אחוז אחרי צ'יל, אחי. ברוסקי בי צ'ילינג. תראו אותו. הוא מת שמה. היציאה היא שם, אתה יודע. היציאה היא ממש שם. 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 אתה רואה. כאילו. פשוט צ'יל. אני בטוח שזה לא יתוש. או יתושה. Get out! Get out! אני עושה כבר שיימינג. אני עושה לו שיימינג פשוט. אבל באמת, ברוסקי, צא מכאן. אני מצא אירופה יוטיוב. למה להפריע? למה להפריע? שתצא החוצה. כן, הכלבה שלי לא עושה כלום. ואת לא אמורה, לדעת, להתאפל בזה? להתאפל בזה? אני שואל, כמה את חסרת תועלת? בל! אומייגאד, אפילו לא מגיבה לי. עכשיו מגיבה. בל! כוס אמא שלך. ובאמת, צא החוצה. צא החוצה. Get the fuck out! Get the fuck out! זה כזה פום שנסתיים פוס אממק. כן, אני לא יודע מה לעשות. יש איזה שפירית אולי? זה 100% לא נראה כמו יתוש. זהו זה קצת. וואו. כן, היציאה היא שמה. היציאה היא שם. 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 נשבע הוא חלק כזה זין, חוויה? שמה, היציאה היא שם. זוז. הוא לא אף מכאן. What the fuck is he doing?